ככה. אנחנו מאמינים ומאמינים, ואין לנו על מי להישען, אלא על אבינו, אבינו שבשמיים. אנחנו מאמינים ומאמינים, בלי עין הרע, דבר כזה עוד לא היה. בן פורת יוסף איזה אחדות, איזה שמחה. יהי רצון שבעולם יהיה את המעמד הגדול הזה, יקרה לנו משנות ליבנו לטובה ולברכה. כל הספרים בבקשה, כל הספרי תורה לבית המדרש. כל הספרי תורה בבקשה לבית המדרש. הקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה מנחם, מנדל, בן פסיה, בתיה. הקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה בזכות ספרי התורה, בזכות המעמד הגדול הזה. בבקשה נשים יקרות, בבקשה נשים לפנות את הרחבה של בית המדרש. ספרי תורה רוצים להיכנס, תבוא עליכם ברכה. בעולם מברך את כל התומכים העיקריים, את רבי דוד טולדנו, את כל המשפחה, הם ונשיהם ונכדיהם. בעולם משמח את כל האורחים העיקריים. כולם אחרי הרב פרץ להכניס את הספרים לבית המדרש. נגיד ונסיס לזאת התורה, שבעולם מברך את כל התומכים, את כל העוזרים בערב הגדול הזה, כל הסדרנים העיקריים, את רבי נריה היקר, את הרב אילן בוזגלו, את כל מי שטרח בערב הגדול והנפלא הזה. אסנת בת אסתר בעולם מזכות על לזרע ברכם האמן. בבקשה להכניס את הספרים לבית המדרש. כולם להכניס את הספרים לבית המדרש יחד עם הרב פרץ. בבקשה כל הספרים עם הציבור היקר לבית המדרש. מכובד להכניס ספר תורה. דיין חינוי אשבר, דיין בקהילה קדושה לונדון, מכובד להכניס ספר תורה. שיבוא לפה. חנניה, בבקשה להנמיך מוזיקה, תן לי מיקרופון. חנניה, תנמיך מוזיקה, תן לי מיקרופון בבקשה. הרב פרץ, בכבוד. דיין אקשטיין. דוד שירו, רבי דוד. רבי דוד שירו, איפה אתה? דיין אקשטיין מכובד להכניס ספר. דיין אקשטיין מכובד להיכנס פה. שנייה, שאול, חכה.